שעות מחכים שמשיח יבוא, משיח איש מפתח, ידו בכל ויד כל בו, ענן סמיך בירוחם ממצמץ בשפתיו, יהודה מסתכל בשעון ומפלבל בעיניו, משרד בצפון ארצי אלי ועם יועץ, אחר הצהריים ובחוץ העולם מתרוצץ, בן סמסם אומר תביא לנו קפה, משיח לא בא. משיח גם לא מטלפן, שתיקה כללית חמישה אנשים מתוחים, דלת נפתחת וירדנה כולה חיוכים, השחור ליהודה, התה לארצי אלי הבן, ירדנה יוצאת, עזרא לא מפסיק לאשם, הנה כיכם מתחלפת שעה בשעה, זקן ארצי אלי יודע שהוא לא טעה, נוטף זרעה ומראים קולו על הבן, משיח לא בא. משיח גם לא מטלפן, פעמון הכניסה מנסר את דבשת המזגן, מקפיץ את ירוחם לדלת, חותך באשן, ארצי אלי הבן מסתכל על אביו מהצד, ובפתח מתגלה שוטר עם הכובע ביד, ויהודה אומר מה שהוא בטח קרה, אומר לו ירוחם סתם לא שולחים משטרה, אומר השוטר הייתה תאונה ולכן הבן. תאונה למדינה, עונה השוטר המסכן, הבורסה נפלה, אנשים קופצים מהגג, גם משיח קפץ והודיעו שהוא נהרג, הכל אבוד, בוכה עזרא דהן הקבלן, משיח בשמיים ואנחנו בלי הכסף כאן, וירדנה היפה ממלמלת לא ייתכן, משיח לא יבוא, משיח גם לא יתלפן, דצמבר המרץ זעקו כותרות בעיתון, ושר האוצר נתן במבט רעיון, הציבור מטומטם ולכן הציבור משלם, מה שבא בקלות באותה הקלות ייעלם, האזרח הקטן נאלץ לשלם בגדול, ואותי מעניינת ירדנה יותר מהכל, הולך למילואים, כן, וסופר את הכסף שאין, ומשיח לא בא.